ואוריאל אומר לי, אלירז אומר לי, אתה יודע שביום הזיכרון כולם, הסיסמה ברדיו, בתקשורת, בטלוויזיה, הסיסמה כולם היא מרכינים את הראש. הסיסמה של גם כולנו בזמן הצפירה נוטים לעצום עיניים ולהרכין את הראש. אומר לי אלירז, אני בזמן הצפירה לא עוצם עיניים ומרכין את הראש. אני בזמן הצפירה עוצם עיניים ומרים את הראש. הוא אומר לי, דע לך, יש לי את היום אבל הפרטי שלי על אחי, היום שבו אחי נהרג, וששם אני מתפרק. אבל יום הזיכרון הוא לא יום אבל פרטי שלי על אחי, אלא יום אבל לאומי. ולכן אני שואל את עצמי ביום הזה, מה אני לומד מאותם אנשים? מה אני מבין? איזה אדם אני רוצה להיות? איזה מדינה אנחנו מבקשים לעצמנו להיות בעקבות אותם ימים? וזה לא יום אבל פרטי, היום לאומי. ובזה אני בוחר לפתוח, באמירה הזאת, במחשבות האלה. אני רוצה לספר על איזשהו קרב, על מלחמת לבנון השנייה, הקרב שבו בעצם, כמו שאמרתי, הייתי סגן מפקד פלוגה. אבל לא נלחמנו רק בקרב האחרון, אלא נלחמנו כמעט חודש שלם. אבל לעומת זה, הקרב האחרון, הקרב המכריע ביותר, הוא באמת היה הקרב משמעותי ביותר בעיניי. הקרב שנועד להכריע את המלחמה כולה, נועד להכריע את המערכה כולה. בקרב הזה, זה מפה של גבול הצפון. זה מפה של גבול הצפון, למטה זה לבנון, סליחה, זה בעצם קו הגבול, למטה זה ישראל, למעלה זה לבנון. הקבקוב, כמו שאמרתי, זה בעצם מסמל את קו הגבול, כאשר למטה זה ישראל ולמעלה זה לבנון. ובמשך חודש שלם צורת הלחימה שלנו הייתה מדרום לצפון, כמו החץ הקטן הזה כאן בצד שמאל. ובעודנו נלחמים ככה בצורה הזאת, כל פעם נכנסים 4-5 קילומטר וחוזרים אחורה, מתקשרים הביתה לאמא ואמא, מה אומרת, מה אמא מספרת בטלפון, שמה קורה עדיין? שעדיין עובדים קטיושות על הבית. ואותנו הלוחמים זה הוביל לתסכול מאוד מאוד גדול. חיזבאללה פשוט ירה לנו מעל הראש. לעומת זה המבצע האחרון, מבצע שינוי כיוון 11, הוא לא היה מדרום לצפון, אלא הוא היה ממזרח למערב, כשבעצם המטרה הייתה להגיע עד הים, ובעצם ליצור איזשהו חיץ, ליצור איזשהו קו של חיץ, ולבודד את כל השטח הזה, ולמנוע מחיזבאללה להעביר תחמושת, להעביר אספקה, ועל ידי זה להכריע את המערכה כולה, לא חצי, לא בערך, לא אולי, אלא להכריע אותה. ואנחנו הלוחמים שהיינו בשטח, חיכינו למבצע הזה כי ידענו שבכוחו להכריע את המלחמה. ידענו שזה לא כמו פה, שזה חצי בערך, ידענו שלקרב הזה שיכולת להכריע. אבל ידענו גם שהמבצע הזה הוא הרבה יותר מסוכן, הוא גם הרבה יותר בעייתי. ואכן גם במבצע הזה גם נהרגו פי שתיים יותר לוחמים מאשר שנהרגו בכל המלחמה כולה. אבל אנחנו הלוחמים שהיינו בשטח חיכינו למבצע הזה. כי כל החודש הזה שניסו רק להפגיז מהאוויר בכל מיני מבצעות מתוחכמות של חיל האוויר, זה פשוט לא הצליח. ולא היה מנוס אלא פשוט להכניס את אותם חיילים פנימה, שיעשו את העבודה בפנים. המספר 162 מסמל אוגדה. אוגדה זה כוח צבאי מאוד מאוד גדול. ושי, מפקד הפלוגה, שיודע שאנחנו הולכים להיות מובילי האוגדה, מי שנוסע בראש החץ הגדול הזה שהראיתי לכם, בעצם הפלוגה שלנו, שי אוסף אותנו כאן מצוק מנרה בגבול הצפון, השן כמובן, השן של קטיושות, אוסף את הפלוגה, מכנס אותה ואומר לנו, חברים, אתם הולכים להיות אלה שהולכים להיות ראשונים. יותר מזה אני אגיד לכם, יכול להיות שיהיו כאן פצועים, יכול להיות שאפילו יהיו כאן הרוגים, אבל דווקא בגלל זה, דווקא בגלל זה שאנחנו הולכים להיות הראשונים, דווקא בגלל זה חשוב לי שתבינו למה אנחנו נכנסים פנימה.
והוא שואל את החבר'ה, מה ראיתם בדרך לפה, בדרך לצוק מנרה? כשעברנו דרך קריית שמונה, מה ראיתם? והחבר'ה עונים, ראינו עיר מתה. מה זה עיר מתה? שכל החנויות סגורות, כל התריסים מוגפים, אין אף נפש חיה ברחובות. ושי אומר לנו, בשביל זה אנחנו נכנסים, בשביל שבקריית שמונה, בצפת, בחיפה, בחדרה, יחזרו לחיות. לחיות, אין פירושו רק לשרוד, אין פירושו להסתתר מתחת השולחן ולשרוד. לחיות פירושו, אני זוכר ככה משפט שהוא אמר, לא חזרנו לפה אחרי 2,000 שנה בשביל להסתתר מתחת השולחן. לא חזרנו לפה אחרי 2,000 שנה רק בשביל לשרוד, אלא בשביל לחיות במלוא העוצמה והעוז. אנחנו עושים קידוש, עולים על הטנקים, מתחילים לנסוע. לבנון מאוד מאוד דומה לגליל העליון, כלומר הרים מאוד גבוהים ווודיות מאוד מאוד מחורצים. אנחנו עושים פשוט בטור טנקים אחד אחרי השני, פשוט בטור. בשלב מסוים אנחנו נחשפים לכפר בשם פרון. מהכפר הזה מתחילים לראות לעברנו טילי נונטט, טילים נגד טנקים. הטנק הראשון שנפגע היה הטנק של מפקד הגדוד. היה כסה סדר, יש גדוד, פלוגה, מחלקה. מפקד הגדוד, הטנק הראשון שנפגע, פתאום שומעים צעקה בקשר, קודקוד נפל, קודקוד נפל, קודקוד נפל, קודקוד נפל. אתם שומעים כזאת צעקה בקשר, הלב שלכם צונח. הטנקים כולם עוצרים במקום. מיד עולה הקמבט, קצין המבצעים עולה בקשר מיד אחריו וצועק, לא לעצור, להמשיך לנסוע, לא לעצור, כי אנחנו עוצרים בתוך אותו ואדי, זה פשוט מאוד מטווח ברווזים. הפלוגה כולה מניעה מחדש, מסתערים על אותו הכפר, משיבים באש, כובשים את אותו הכפר וממשיכים להסתער קדימה. אבל חשוב לציין שבאותו מתח טילים ראשון שבו נפגע מפקד הגדוד, ואנחנו גם חשבנו שהוא כבר, גם שהוא נהרג, קורה דבר נוסף. אחד הטנקים פוגע טיל ישירות בתותח של הטנק, בקנה של הטנק, ומפיל את התותח של הטנק. אנחנו ממשיכים להסתער קדימה. אנחנו מגיעים לאיזשהו מקום שיש שם חיילים של הנחל. החיילים של הנחל לא שוכבים פה להסתלבט, אלא כבר יש להם הרוג אחד וכבר 10 פצועים. והרופא של הנחל רץ אליי לטנק ונופף בידיים וצועק, אל תמשיכו, אל תמשיכו. הכל מקדימה תופת, הכל מקדימה אש, אל תמשיכו. אנחנו יורדים כל הקצינים מהטנקים, עושים איזושהי התייעצות קצרה ומחליטים להמשיך. והרבה הרבה אנשים שאלו אותנו אחר כך, כאילו, למה בכל זאת החלטתם להמשיך? ואני אגיד משהו שאולי לא אוהבים להגיד, ובטח לא ביום הזיכרון, בטח לא ביום הזיכרון להגיד אותו, אבל בכל זאת אני אגיד אותו, שאני מרגיש שקצת התבלבלנו, שלפעמים אם חיים של אזרחים נהרגים, אז זה עוד איכשהו ככה מסתדר לנו באיזושהי קופסה. אבל אם חייל נהרג, אז פתאום כל התקשורת וכולם, ותמונות מאוד קשות, וכולם בוכים, ובוא נעצור, בוא נחזור, בוא נפסיק. ואחד מהקולות שאני כל הזמן שמעתי מחיילת לבנון השנייה, היו הקולות האלה, שלא בוא נעצור, בוא נחזור, בוא נפסיק. אחד מהקולות שאני כל הזמן הידדו לי, רגע, שנייה, אני... בוא נעצור, אני חושב, לשם מה אני כאן? האם אני כאן בשביל להגן על אותם אזרחים? בשביל לסיים את המשימה, שאם אני לא אסיים את המשימה אז כנראה שימשיכו לראות קטיושות, אז מה זה יעזור שאני אעצור פה באמצע? אנחנו ממשיכים להסתער קדימה, אבל חשוב לי לציין את העובדה שאחד הטנקים שממשיך להסתער איתנו קדימה הוא גם אותו טנק בלי תותח, גם הוא ממשיך להסתער איתנו קדימה. עם כל אהבתי הרבה לטנקים, ואני באמת אוהב טנקים, טנק בלי תותח זה חתיכת גרוטה גדולה, כמו חייל חי"ר רגיל שירוץ בלי נשק. וכששואלים את חיים אחר כך, למה המשכת להסתער קדימה? למה לא נשארת איפה מאחור שהיה יותר מוגן? חיים עונה את הדבר הבא, ותקשיבו טוב טוב. חיים עונה כך, אני יודע שאם עכשיו, בשלב הזה, בנקודה הקריטית הזאת, שראינו עכשיו הרוגים, וראינו פצועים, אם עכשיו אני נשאר מאחור, מה זה עושה לכל שאר הלוחמים? רואי את המורל, מה זה כל השאר הולכים מסתכלים אחורה ואומרים, רגע, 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 אולי גם אני אשאר מאחור? תגידו להם, מה, אתם ילדים קטנים, אתם לא מבינים שהוא נשאר שם כי אין לו תותח?
זה מלחמה, זה לא משחק. חיים אומר, אף על פי שפיזית, טכנית, אין לי כל כך מה לסייע לכם, אבל מורלית, תודעתית, יש לי, אז אני איתכם. ואני ממשיך להסתער איתכם קדימה. אנחנו ממשיכים להסתער קדימה, אנחנו מגיעים, אני טיפה אסביר את התמונה הזאת. תמונה ככה טיפה סודית, צולמה ממזלת מלמעלה, ממש בשעת הקרב עצמו. זה איזשהו הר שהולך ויורד, הולך ויורד, הולך ויורד. כאן יש איזשהו עמק זיתים, וכאן ההר הולך ומתגבע מחדש. אנחנו נוסעים כאן על הציר הזה, על הכביש הזה, לא ממש כביש, יותר שביל אפר מאפן. בנקודה הזאת אפשר כך לראות את הטנקים. בנקודה הזאת איפה שטיפה יותר לבן, אפשר לראות גם את השפוכת של האפר, מתפוצץ מטען אדיר. המטען שמתפוצץ, מתפוצץ על הטנק שלי. בשנייה אחת אני פשוט קורס ונופל אל תוך הטנק, נשכב על רצפת הצריח של הטנק, ללא יכולת זוזה וללא יכולת שום תחושה בידיים וברגליים. אני מיד צועק לאיציק, הטען שלי, אני רק אעשה סדר בטנק, יש ארבע תפקידים, יש נהג, טען, הוא טוען את הפגזים, תותחן, מכוון ויורה, ומפקד הטנק. מפקד הטנק לרוב עומד עם חצי גוף מחוץ לטנק. אני פשוט קורס ונופל לתוך הטנק, שכוב על רצפת הטנק, צועק לאיציק, הטען שלי, איציק, ירו לי בגב, ירו לי בגב. איציק רץ אליי, מוריד את השכפץ, מסתכל, אומר לי, אבל אבשה, לא יורד לך דם. אני אומר לו, אבל איציק, אני לא מרגיש כלום. לא מרגיש את הידיים, אני לא מרגיש את הרגליים, אני לא מרגיש כלום. בדיעבד מסתבר שכתוצאה מהפיצוץ האדיר שיצאנו מהטנק, ראינו שעל הטנק היו מונחים סלעים אדירים, ואחד הסלעים האלה פוגע לי בגב בעוצמה אדירה, ועושה לי סדק בחוליה בעמוד השדרה. אני עולה מול שי, מפקד הפלוגה, ואני אומר לו, שי, אני נפגעתי וגם הכביש נהרס, אין לי יכולת להתקדם. שי היה הראשון, חיים היה השני. חיים שנסע ממש לפניי רצה, חשב שאם הוא, יש מה שנקרא גרירה, קבלים כאלה של טנקים, חושב שהוא מצליח לחבר אותי עם הקבלים של הגרירה, הוא יצליח למשוך אותי קדימה. אבל כשחיים נסע אחורה, הוא לא יסתכל טוב, הוא ידרדר עד לכאן. שי מפקד הפלוגה עושה את כל האיגוף על מנת לנסות לעזור לחיים, כי כל השרשרת של הטנק שלו ירדה, אז הוא רצה לעשות על מנת לעזור לו לחבר את השרשרת מחדש, ואנחנו נשארנו מלמעלה לחפות עליהם. פתאום שומעים צעקות בקשר, נפגענו, יש לנו אש בתוך הטנק, תבואו להציל אותנו. אני הייתי בטוח שזה הטנקים שנמצאים למטה. אבל הפתעתי הרבה גיליתי שהטנקים שנפגעים אלה הם דווקא הטנקים שעומדים מאחוריי. הטנק הראשון שנפגע היה הטנק השלישי. אחרי זה מיד הטנק השני, ובעצם לכאורה אנחנו היינו אמורים להיות הבאים בתור. וברוך השם הקדוש ברוך הוא ככה חנן אותי, והנה אני עומד כאן לפניכם. אני שולח שני חבר'ה מתוך הטנק שלי לחלץ את החבר'ה הפצועים, אבל עדיין אנחנו נשארים בתוך הטנק על מנת לחפות על החבר'ה שנמצאים למטה, כי עדיין מבחינתי הסיכון הוא יותר גדול אליהם. מכיוון שלא ידענו איפה יורים עלינו, אז עברנו בית בית וירינו פגזים, כמעט 30 פגזים ירינו, עד שבעצם נגמר לנו כל התחמושת של הטנק. ורק אחרי שנגמרה כל התחמושת של הטנק, רק אז יצאנו מתוך הטנק ועזרנו גם לחלץ את החבר'ה מאחור. הקרב עוד לא נגמר, באמצע בתוך השטח כמובן יש חברים שלי עדיין פצועים. הטיל הבא, כמו שאמרתי, לצערי הרב פוגע בטנק של שי, מפקד הפלוגה, והטיל שפוגע בטנק של שי פוגע במקום מאוד בעייתי, הוא פוגע במקום שבו נמצאים גם כל הפגזים של הטנק, והטנק הוא לא מתפוצץ, שי בכלל עף מתוך הטנק ונהרגים שלושה אנשי צוות. נהרג שי, מפקד הפלוגה, סן שי ברנשטיין מבאר שבע. מי שמכיר, בבאר שבע יש איזושהי כיכר עם טנק, אז הכיכר הזאת היא לזכרו של שי. שהיה בן 26 בנופלו, היה בחור חילוני. באותו ערב שבת לפני היציאה למבצע, אני שומע אותו מדבר עם חברה שלו סיוון. היו חברים כבר 6 שנים. אני שומע אותו מדבר איתה בטלפון ואומר לה, סיוון, הוא שחל עשי המשחקים. אני מסיים פה, קדימה, אנחנו מתחתנים. וזה לא מונע משי להיות מפקד הפלוגה של נושא הראשון. אני רק אגיד עוד נקודה אחת מאוד משמעותית, שהיה מפקד חדש בפלוגה המבצעית. הוא הגיע רק מלאמן טירונים, ובקלות
הוא היה יכול לבוא למגד, למפקד שלו, ולהגיד לו, שמע, אני לא כל כך סגור על הדרך, בכל זאת תנווט 30 קילומטר בלילה בתוך לבנון, בחושך, אני לא כל כך סגור על הדרך, מה גם אני, המפקד הצעיר, יש מפקדים הרבה יותר ותיקים ממני. הוא לא אומר דבר שכזה, הוא נשלח אל המשימה. וברור לי שאם הוא היה אומר דבר שכזה, המגד היה אומר לו, אתה לא בטוח? אתה לא ראשון. ראשון זה רק מי שבטוח, רק מי שמשדר ביטחון. והרבה פעמים במהלך המלחמה הייתי שואל את עצמי, מאיפה הוא תמיד יודע מה הפתרון הנכון? מאיפה הוא תמיד יודע מה התגובה הנכונה? אנחנו פתאום עושים, פתאום גשר הרוס, טנק תקוע. מאיפה הוא תמיד יודע מה הפתרון הנכון? עולה בקשר בביטחון, אומר, אוקיי, אז נעשה ככה, אוקיי, נעשה ככה, אוקיי, אז עושים ככה. ולא תמיד, לא זכיתי לשאול אותו כמובן, אבל התשובה הקטנה שלי היא, שבשקט בשקט אני יודע להגיד שלא תמיד הוא ידע בוודאות שזה הפתרון הנכון. אבל מה הוא כן ידע? הוא ידע שחייב להיות פתרון, שחייבת להיות הדרך, וממילא, אז הוא גם ימצא אותה. כשהייתי קטן יותר, ראיתי איזושהי תוכנית בטלוויזיה, על איזה שלושה אנשים שהלכו לאיבוד ביער, שתיים ככה מאוד מאוד נלחצים, מה נעשה, מה נעשה, מה נעשה, מה נעשה? שלישי אומר, קדימה, בואו, הולכים, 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 הולכים. בסוף הם יוצאים מאותו היער, שואלים אותו השתיים, איך ידעת מה הדרך החוצה? מה הוא עונה להם? לא ידעתי. אבל מה ידעתי? שיש דרך, אז ממי אני גם אמצא אותה? כמה פעמים בחיים שלנו, גם בחיים הפרטיים וגם בחיים הלאומיים, זאת השאלה הגדולה. האם אני בטוח שאני אמצא, שיש דרך, אז ממי אני גם אמצא אותה? או שכל שנייה אני אומר לעצמי, עזוב, בוא נוותר, זה לא יצליח, עזוב, בוא נחזור, בוא. וכל הזמן, מי שמכיר בצבא, יש דבר כזה שנקרא ניווטים. אתה ממש רואה את זה על האישיות של הבן אדם, הרי איך עובד ניווט? ניווט עובד על ידי זה שאתה מתכנן, אתה אומר, אחרי קילומטר יש לי עץ, אחרי שתי קילומטר יש לי ואדי, אחרי שלוש קילומטר יש לי הר. מעולה, מתחילים ללכת, לילה, חשוך. עכשיו אתה נצמד למישהו שהוא תכנן את הניווט, אתה רק הולך איתו. אחרי זה מתחלפים. הולכים, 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 ופתאום הוא תכנן אחרי קילומטר לראות את אותו ואדי. הולכים, ופתאום אתה שומע אותו מתחיל להגיד, רגע, אולי זה לא פה, רגע, אולי נחזור, רגע, אולי טעיתי, רגע אחת. שנייה, שנייה, תן עוד רגע, אולי, אני לא אומר עכשיו שעתיים אני רק אחפש את הוואדי, אבל תן לזה עוד קצת, תן עוד קצת. האם אני נותן לקול הזה של בוא נחזור, בוא נוותר כל הזמן להדהד לי? וזה נכון בהכל. בעיניי זה נכון בהכל, זה נכון בלימודים, בבגרויות, בהדרכה, בהכל זה נכון. האם אני נוטה, או שאני יודע שיש דרך, וממילא, אז אני גם אמצא את הפתרון. ואם לא, אז תמיד יש לי כל הזמן. ואם אני לא מאמין שיש את אותו דרך, אם אני לא בטוח בה, אז כל הזמן אני אמצא תירוצים, למה לחזור אחורה? למה לוותר? ואלה היו כל הזמן הקולות שהיו בזמן המלחמה. ומי שבטוח, אז הוא כל הזמן אמר קדימה, ומי שכל הזמן אחורה. זה שי, מפקד הפלוגה. זה עידו גרבובסקי מראש העין, הוא היה התותחן של הטנק, וזה המסע ישראל משולמי, ובשמו הקצר עמי, הוא היה הטען של הטנק. עמי בן למשפחת משולמי, משפחה מאוד מיוחדת, מאוד שורשית, גדלו בנצרים, בן למשפחה של 17 אחים, אח אחד טייס, גרים בגבעות, משפחה מאוד שורשית, מאוד אמיצה. פעם אחת אני הולך ככה לבקר את האבא, פוגש את האבא במבואות יריחו, אחרי הגירוש מגוש קטיף, פוגשתי את האבא במבואות יריחו, 22:00 חשוך. אני אומר לו, אני פה, איפה אתה? חושך מוות. איפה אתה? הוא אומר לי, תכף אני בא. פתאום הוא יוצא מהחושך עם פנס ראש ואיזשהו איזמל. אני אומר לו, איפה היית עכשיו 22:00 עם פנס ראש ואיזמל? הוא מסתכל עליי עוד יותר מופתע ממה שאני הסתכלתי עליו, אומר לי, מה? יש לנו שדה, תמרים. הלכתי, עבדתי בשדה. 22:00, חושך, נו, אז מה עם חושך? לבד, נו, אז מה? 22:00, פנס ראש ישמל, אני עובד. מה, כאילו... אם אתה לא היית עובד לבקר אותי, כנראה שעוד הייתי עובד שם כרגע. כשפורץ מלחמת לבנון השנייה, עמי, אשתו בהיריון בחודש שביעי, ואני בתור המפקד שלו, מי שאחראי על השיבוצים, מי נכנס ומי לא, אני בא אליו ואומר לו, חמוד, קח את הדברים שלך, תרוס אותם יפה, תכניס אותם לתוך התיק, סע הביתה. תקשר אליך כשהכל ייגמר. אנחנו פוגש של סדירניקים, אנחנו לא מילואימניקים, כולנו כבר רווקים. תעשה הביתה, תשב עם אשתך, צריכה ללדת עוד חודש, מה? עמי היה ככה חייל ג'ינג'י חצוף, נופף אותי, עושה לי ככה עם היד, סע, סע לי מהפנים, כאילו. מירה סופר אותך, סע לי מהפנים. לא רק שאני נכנס, הוא אומר לי, אתה יודע איפה אני נכנס? איפה? בטן של המ"פ אני נכנס.
אומר לי, אתה יודע למה? אני אומר לו, למה? אומר לי, כי אני החייל הכי טוב בפלוגה. הוא באמת היה אחד החיילים הכי טובים בפלוגה. חשוב לציין שבמהלך המלחמה הוצאנו אותו רק לאיזה 24 שעות הביתה, ככה שירתי פה את אשתו במהלך כל המלחמה, וב-24 שעות האלה הכנסנו במקומו קצין לתפקיד שלו, בטנק של שי, וכששי יורד מהטנק, אומר, קח ממני את הקצין הזה, לא רוצה אותו, אני רוצה, כשעמי חוזר, אני רוצה אותו איתי חזר לתוך הטנק. לא רוצה את הקצין הזה. כי עמי משדר ביטחון, משדר עוצמה, משדר, אני רוצה אותו איתי בתוך הטנק. זה מה שחשוב לי. ואחרי זה, בצורה טיפה יותר אינטימית, יותר אישית, עמי בא ואומר לי, אף שאתה לא מבין, אתה לא מבין שכל מה שעברתי, כל הקשיים, בשביל זה נשארתי, ועכשיו אתה רוצה ללך הביתה, ושעמי אמר קשיים, הוא יודע למה הוא מתכוון. כי שנה לפני, אם אתם זוכרים או לא זוכרים, שנה לפני מלחמת לבנון השנייה, היה את הגירוש מגוש קטיף. ועמי היה לו מאוד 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 קשה בצבא. היו תקופות שהיה פשוט זורק את הנשק בצד, אומר לי, זהו, אני הולך הביתה. הרביצו לאבא שלי, הרביצו לאמא שלי. הרסו לנו, הורסים לנו, 40 שנה של חממות הורסים לנו. אתה יודע מה זה 40 שנה של חממות? אתה יודע מה זה 40 שנה של חממות? אני לא יכול להישאר פה, אני לא נשאר פה, אני הולך הביתה. פשוטו כמשמעו. מאמצע המדבר, מאמצע נביא מוסה, זורק את הנשק, הוא מתחיל ללכת. בלי אוטו, בלי טרמפ, פשוט מתחיל ללכת, כי הוא לא יכול, אני לא יכול להישאר פה. ואחרי זה יומיים שלוש, הוא היה חוזר, אומר, דיברתי עם אבא שלי. האבא הזה, דיברתי איתו, עם יהושע. ואבא אמר לי שהקושי הזה הוא קושי זמני, הוא קושי מקומי, ושהחיבור הזה שלי לעם הזה הוא הרבה יותר גדול והרבה יותר משמעותי, ואני רוצה לחזור. אנחנו נעבור את הקושי הזה. אז עכשיו, אתה רוצה שאני אלך הביתה? אתה לא אומר שבשביל זה נשארתי, עכשיו אתה רוצה שאני אלך הביתה? התמונה הבאה, אתם מצליחים להבין? לנסן, אנחנו אוהבים אותך. נסראללה באהבה, צוות 2ב, ככה נראה פגז של טנק. שנייה לפני שמכניסים אותו לתוך הלוע של התותח. והחבר'ה רשמו כל מיני ברכות ואיחולים לנסראללה. אפרופו נסראללה, שנייה לפני שהוא יוצא למבצע הגדול, הוא נואם איזשהו נאום מאוד מאוד מפורסם, והוא קורא לנו, לחברה הישראלית, אתם יודעים איך הוא קורא לנו? רשת של קורי עכביש. למה רשת של קורי עכביש? כי מה זה קורי עכביש? מספיק שאתה עושה להם פפפ, ומה קורה לזה? מתנדף. ככה נסראללה היה בטוח שמספיק שהוא יטיל עלינו כמה פצצות, ומה יקרה לכל החברה הישראלית? הוא היה בטוח שכל מה שמעניין אותנו זה רק, כל אחד מעניין אותו עצמו בלבד, הכסף שלו, המשכורת, העבודה. וממילא בשנייה האחרונה שהוא התחיל להפקיז, מה יקרה כולם, מה יקרה להם? יתנדפו. יברחו לחוץ לארץ, יתנדפו, וכך הוא יצליח להכניע את החברה הישראלית. ובמקום זה מה הוא קיבל? הוא קיבל אגרוף חזק, כל כך חזק, הוא קיבל 120% גיוס. הוא קיבל אנשים שחוזרים מחוץ לארץ להתגייס, חוזרים מחול, מתקשרים מחול ואומרים, אני חוזר, אין צורך, הפלוגה מלאה. לא משנה לי, לא משנה כשהפלוגה מלאה, אני חוזר, אני מגיע. אני שם, אני כאן, תעשו איתי מה שאתם רוצים, אבל אני כאן, אני חוזר מחול בשביל להתגייס. ואני מביא את התמונה הזאת וגם את התמונה הבאה של דגל ישראל שתמיד היה תלוי אצלנו בתוך הטן, וכל מקום שהגענו, המגד עלה מולי, אומר לי, תוציא את הדגל. אני מביא את התמונות האלה בשביל טיפה לספר, להראות מה הייתה האווירה אצלנו בתוך הפלוגה. לא הייתה אווירה חס וחלילה של חולשה, של רפיסות, הייתה אווירה של אנחנו עושים פה משהו גדול. אחד הפעמים אחרי המלחמה, תופסתי מישהו ברחוב, אתם מכירים את זה שאתה שואל מה שלומך, אתה לא באמת להתכוון לשאול מה שלומך. תופסתי מישהו אחרי המלחמה ככה, שואל אותי ככה ברחוב, תגיד, איך היה במלחמה? אמרתי, טוב, הוא שואל מוזר, אז אני גם יעלה לו מוזר. אמרתי לו, בוא נה אחי, מה זה טוב? אז פתאום הוא קולט כזה שהוא שאל לא לעניין, פתאום הוא קולט שואל אותי, מה הכוונה? אמרתי לו, עכשיו אני אענה לך באמת. אמרתי לו, היה לי מאוד קשה, חברים שלי נהרגו, אבל אני רוצה להגיד לך שמעולם בחיי לא הרגשתי כל כך חי. מעולם בחיי לא הרגשתי איך כל כוחות החיים שלי מתעוררים, איך אני מכוונן, איך אני מדויק, איך אני לא רופס, חלוש, מנוון, איך אנחנו יכולים לחיות חיים שלמים מנוונים. אוי, אופן אני צריך ללכת לבית ספר, אוי, אופן אני צריך ללכת לעבודה, אוי, אופן אני צריך לטפל בילדים שלי, אוי. אתה מסתבד על זה, הבן שלי הקטן, וגם אנחנו, שאני שם לו, כשאני רוצה טיפה שקט ואני שם לו איזשהו סרטון קטן באייפון, פתאום הופך להיות זומבי. שוב יש אוכל. אנחנו יכולים לחיות חיים שלמים של זומבים, חיים שלמים מנוונים, ופתאום איך כוחות החיים מתעוררים לחיים. והתשובה שלי מאוד מאוד פשוטה,
כי כשאתה שליח, כשאתה לא חי רק למען עצמך, אז פתאום כוחות החיים שלך מתעוררים. וכשאתה חי רק למען עצמך, אז כוחות החיים שלך נמקים. לפחות אני רואה את זה הרבה פעמים אצל הבית חב"ד אצלי בשכונה. איך הוא תמיד ככה מלא אנרגיה, ואני אומר לעצמי, מאיפה הוא ככה מהחב"דניק הזה, ככה כל הזמן, כל הזמן מלא אנרגיה, מאיפה לא? וברור לי שכשאתה שליח, אז אתה מלא כוחות חיים. מלא כוחות חיים. והתפילה הכי גדולה שלי הייתה, איך אני מצליח לתרגם את אותם כוחות חיים חזרה מהמלחמה לשגרה היומיומית. וזה אולי המשימה הכי מורכבת שיכולה להיות. אני עובר טיפה למקום אחר ולזמן אחר, כמו שאמרתי לכם. אחד הקרבות הנוספים בכפר בשם מרכבה, לפני הקרב ההוא האחרון שלנו, בקרב הזה, במרכבה, אנחנו נלחמים יחד עם כוח של גולני. אני עומד לתוך הבית, לפגוש את המפקד של גולני 13, אומר, תכף יגיעו פה הממפאים שלי, אני אסביר, נסביר להם מה תכננו. מגיעים הממפאים, ומסתבר שאחד הממפאים בגולני 13, הוא כמו שאמרתי, הוא אלירז, ולפגוש מישהו מהבית כנסת שלך, מהשכונה, באמצע בית בלבנון, זו סיטואציה הזויה. אני מחבק את אלירז חזק חזק, ואז אלירז לוחש לי באוזן ואומר לי, אתה יודע, אבשה, שפה, במרכבה, בשבילים האלה, פה אחי הגדול, אוריאל, נהרג. פה הוא נהרג. פה אחי הגדול, אוריאל, נהרג. לפני איזה 10 שנים. אמרתי לו, לא ידעתי. הוא אומר, אני לוקח מפה אבנים הביתה. לאמא שלי. אמא מרים, שזוכה... זוכה היום להדליק בערב משואה. בדיוק בדרך לכאן שמעתי אותה מדברת בדיוק על מה שדיברנו, על המקום הזה שזה בחירה. אתה בוחר לחיות בצורה מסוימת ואז אתה גם מוצא את הדרך להביא את זה לידי ביטוי. אני נפרד באותו זמן מאלירז, ואחרי חודש שחברים שלי נהרגים הוא שוב מופיע עם הפלוגה שלו, והפעם הוא מחבק אותי חזק חזק ואומר לי, אבשה, תהיו חזקים, תחזיקו מעמד, אל תשברו, תחזק אותם, אל תיתן לחיילים שלך להתמוטט. חודש אחר כך אנחנו נפגשים בבית הכנסת, בתפילת ראש השנה. ומי שמכיר, במיוחד אצלנו, אצל הספרדים, שרים מזמור מאוד מיוחד לפני תקיעת שופר. בעיניי, תקיעת שופר דומה מאוד מאוד גם לצפירה. איזשהו קול ארוך שמזמין אותך לשמוע משהו אחר, לא דיבורים, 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 לא דיבורים, איזשהו קול, קול אחר, קול פנימי, שבא לשמוע משהו מבפנים. וכשבאים לפתוח את הארון לקראת אותו המזמור שמספר על עקדת יצחק, אצלנו בית כנסת ככה מאוד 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 שקט, מאוד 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 פנימי, אבל כשבאים לפתוח את הארון, גם כאן, שלא כמו אחינו האשכנזים שפשוט מביאים לך איזשהו פתק קטן, אומרים לך, כך, אתה פותח את הארון בקטע הזה והזה. אלא אצלנו הכל עולה כסף. כל זה, שום דבר לא מכינה. מתחילים ככה המכירה הפומבית. אשתי האשכנזייה, פעם ראשונה שהתפללה אצלנו ביום כיפור, עשה בהלם. אמרה, מה זה? זה באמצע יום כיפור אתם פותחים בסטה. מכירות, קדימה, 100 שקל, 200, 400, 700, 1,000 שקל. ואני שומע כל אחד שכל הזמן חוזר ולא מרפא ולא מוותר את הכל. של אלירז. מישהו אומר 1,400, אלירז 1,700, 2,000, אלירז 2,200, 2,700, 3,000, אני אומר לעצמי, מה נסגר איתו? מה? קיבלו איזשהו מענק אחרי המלחמה ולא סיפרו לי? בסוף אלירז זוכה. ואז אני שומע את אלירז אומר שנתן את המצווה של פתיחת הארון של העוקד והנעקד, שנתן אותה לאבשלום. אני מסתכל עליו מהצד שני של בית הכנסת, אני מסמן לו עם הידיים. שכח מזה, אין מצב שאני לוקח את זה. אלירז ניגש אליי, מחבק אותי, אומר לי, אב, שאתה הקרבת את החברים הכי טובים שלך עד לפני 3 ימים, אני מבקש שאתה תפתח את הארון במזמור הזה שמספר על ההקרבה של יצחק. אני ניגש, אני פותח את הארון הקודש. לצערנו הרב, גם אלירז נהרג. אלירז כבר היה סמגד בגולני, הוא נהרג באיזושהי תחלות מחבלים ליד עזה. ובשנה אחרי שאלירז נהרג, אני קניתי את הפתיחה של הרוקד והנעקד, ונתתי אותה לאליסף, האח הקטן של אלירז ושל אוריאל. ואצלנו בכנסת יש איזשהו מנהג,
שאת כל השיר קוראים ביחד, אבל כשמגיעים לבית אחד ספציפי כל הקהל משתתק, והאחים הקטנים של משפחת פרץ עולים לבמה ושרים, שרים לאימא למעלה. הבית הזה הולך כך: שיחו לאימי כי ששונה פנה, תספרו לאימי, תדברו איתה, תחזקו את אימא שלי. שיחו לאימי כי ששונה פנה, הבן אשר ילדה ב-90 שנה, היה לאש ולמאכלת מנה. אנא אבקש למנחם אנא. צר לי להם תבכה ותתייפח. שומעים מלמעלה את אמא מרים בוכה ואת שני הילדים שלה שרים לה. צר לי להם תבכה ותתייפח, הרוקד הנעקד והמזבח. בשנה אחרי שאני פתחתי את הארון, כתבתי בית מול בית, מול הבתים של אברהם ויצחק, כתבתי מה שקרה לי ולפלוגה שלי. אני רוצה לגעת אתכם ככה באיזשהם שתי נקודות ונעמוד ככה לקראת סיום. בשלהי תשסב, בימי תשעה באב, נקראו בני ישראל לעמוד על נפשם. הטובים שבטובים התייצבו ראשונים להגן בגופם על ההר, עיר ומדינה שכבוד והרוד מהם זורח, הרוקד, הנעיקד והמזבח. אמר ליונת, יונת הייתה אשתו של עמי, של המסע, אמר ליונת, חבודך המסע גדל וגם למד עבודת מלחמה. אלך ואלחם למען אלחק, אמרה לך אדון, אבל אל תרחק. ענה, בשביל זה נחיה, ואם נצטרך גם נמות, הרוקד הנעקד והמזבח. והדגשתי את המשפט, בשביל זה נחיה, ואם נצטרך, שלא נצטרך, מכיוון שרציתי לומר שהכל מתחיל קודם כל מהחיים עצמם. לא מרגע המוות, אלא מהחיים עצמם. והאמונה שלי היא שאם אנחנו נחיה חיים עצמם גדולים, לא נצטרך אף צורר כזה או אחר שיבוא להזכיר לנו, היי, מה אתם עושים כאן פה במצרים? קדימה, תלכו מפה כבר, היי, מה אתם עושים פה בגרמניה? מה אתם... לכם יש ייעוד אחר, יש לכם מטרה אחרת. קדימה, תלכו מכאן. ושהכל מתחיל מהחיים עצמם, ושעמי ואלירז היו כאלה קודם כל בחיים עצמם. הם לא היו רק במוות כאלה, הם היו קודם כל בחיים שלהם עצמם, הם היו כאלה. והדוגמה הכי טובה שאני יכול לתת זה מהגוף שלנו. היו אצלנו חיילים בפלוגה שנקראים עציצים. למה עציצים? הם עובדים 3 שנים, והם אומרים, אני עכשיו עומד להשתחרר עוד חודש, אז עכשיו מה אני עושה? אני לא עושה כלום. אני כל היום שוכב במיטה ואתם משקים אותי מלמעלה. ואני בא אליהם בתור המפקד, אני אומר להם, אפ! כולם על הרגליים, קדימה, עושים אימון כושר. והם אומרים לי, אין צורך, אין צורך. אל תדאג. כשיגיע רגע האמת, אז אני אראה לך מי אני באמת. וכמה אנחנו מכירים את המשפט הזה. כשיגיע רגע האמת, אז אני אראה לך מי אני, וכמה, ואני אצליח וכו', אז. ומגיע רגע האמת. וצריך לסחוב חברים פצועים על הנומקה, עם 80% קביעות על כל הרוב, צריך לסחוב אותם על הנומקה. לא קילומטר, לא 2-4 קילומטר, צריך לסחוב אותם על הנומקה, ופתאום אותו אחד שלא יתאמן, מה קורה לו? פתאום אותו אחד מפיל את החבר שלו מהאלונקה. אתה לא נהיה גיבור ברגע, אתה לא נהיה מוסרי ברגע, אתה לא נהיה צדיק ברגע, אתה גם לא נהיה... זה משהו שאתה עובד עליו יום יום, שעה שעה, עוד החלטה ועוד החלטה ועוד החלטה ועוד התקדמות ועוד משהו, ורק ככה זה עובד. זה מתחיל מהחיים עצמם. לחיות על קידוש השם לפעמים הרבה יותר קשה מלמות על קידוש השם. בית אחרון, הלכו כולם לעסוק במלאכה, להכשיר את הכלי שיהיה מוכן למערכה, וכשסוף סוף הטנק מוכן כהלכה, נשאר רק להכניס ולהיכנס את אשר יעשה ככה. אשרי העם שככה לו, שיש לו גם קצת ככה, שלא הכל רק אם הוא מבין, מתחבר, רוצה, לא. יש דברים שהם גם קצת ככה, במיוחד החיבור שלנו לארץ הזאת.
ולעם הזה, יש דברים שהם גם ככה. האדם שבטנק הוא שינצח, הרוקד הנעקד והמזבח. והדגשתי את המשפט, האדם שבטנק הוא שינצח. זה לא משפט שאני המצאתי, זאת הסיסמה של חיל שריון. האדם שבטנק, האדם ולא מה? ולא הטנק. ואנחנו נלחמנו במרכבה סימן 4. מרכבה סימן 4, בלי להגזים, זה אחד הטנקים הכי טובים בעולם. אמיתית, כי רק אנחנו כל היום עסוקים בלייצר כלי נשק, אז כנראה שגם אנחנו מייצרים את הכי טובים בעולם. ואף על פי כן אני יכול לעמוד כאן בצורה מאוד כנה ולהגיד שלא הצלחנו להכריע את חיזבאללה. לא הצלחנו להכריע את חיזבאללה. הסיבה הכי פשוטה, שבעיניי אחד הדברים שהכי היה חסר לנו, זה את אותה רוח שתהיה מוכנה גם להקריב, שתהיה מוכנה ללכת עד הסוף, שלא תתבלבל כל הזמן, שלא תהסס כל הזמן. כל הזמן, עכשיו נכנסים, לא, עכשיו, לא, עכשיו, לא, עכשיו, כן, עכשיו, עוד מעט, עוד כמה שעות, וסתם נכנסים רק לקראת בוקר, וכבר זה מאוחר, וזה כבר לא טוב, רוח שלא יהיה בה כל הזמן את ההססנות, רוח שיהיה בה הרבה יותר את הביטחון, גם את המוכנות. ההבנה הזאת היא שפצצות מתוחכמות של חיל האוויר, עם כל הטכנולוגיה הכי מתקדמת, לא יצליחו להכריע. יש דברים שאם אתה לא עושה אותם בידיים, אם אתה לא הולך אותם ברגליים, זה לא יקרה, זה לא יצליח. מה שמכריע מלחמות זאת הרוח. באחד מהלילות ככה, של יום העצמאות, נשאר לי ככה עד מאוחר, ומי שמכיר, יש סדרה כזה שנקראת עמוד האש. סדרה מאוד ישנה, אני ממליץ בחום, מי שרוצה, מאוד מאוד מומלץ. ופתאום גיליתי להפתעתי, שבקום המדינה היו כאן כמה יהודים בארץ, יודעים? 600,000, אבל כמה ערבים היו בשבע מדינות ערב, אתם גם יודעים? 50 מיליון. וזה אחד הדברים שאני שמעתי, אמרתי עצמי, בלי טנקים, בלי חיל אוויר, בלי... ועדיין מה שמנצח זאת אותה רוח. ולעומת זאת, גם אם יש לך את חיל האוויר הכי טוב בעולם, וגם אם יש לך את חיל השריון הכי טוב בעולם, אתה לא תנצח כי אין לך את אותו רוח. זה מדהים. זה מדהים. אנחנו חיים בדור שהטכנולוגיה בו רק הולכת ומתקדמת, והרבה פעמים אנחנו לעצמנו בטוחים שמה שינצח על דרכנו בחיים זה אם יהיה לי את הטאבלט היותר משוכלל, או יהיה לי את האייפון, אז אני אצליח לנצח בחיים, יהיה לי קצת יותר כסף, אז אני אצליח. פתאום אתה קולט שמה שמנצח זאת אותה רוח. אני ראיתי כל כך הרבה אנשים שלא היו להם את כל הכישורים הטכניים ההתחלתיים, לא היו להם, אבל פי כן הם הצליחו להגיע למקומות מאוד גבוהים. זה כמו אבא שיכול לקנות לבן שלו את כל המתנות שבעולם, אבל דבר אחד הוא לא מביא לו. הוא לא מביא לו חיבוק. הוא לא אומר לו, בן שלי, אני אוהב אותך. אני אוהב אותך. אני אולי לא יכול לקנות לך את כל הדברים האלה, אבל אני אוהב אותך. ואני אומר לך את זה, ואני מחבק אותך. האדם שבטנק הוא שינצח. המשיך להתקדם טור הטנקים בעון וחיל, והשמש ביניהם זועקת ויומם וליל. טנק שתיים בעמק, ואיתו מפה להיות ביחד שניהם. ואנחנו נשארים לחפות מעליהם, עין במר בוכה ולב שמח, הרוקד הנעקד והמזבח. בעיניי המשפט הזה, עין במר בוכה ולב שמח, זה לא משפט שאני המצאתי, משפט מתוך המזמור המקורי של אברהם ויצחק, שאברהם עומד מעל בנו, והמזמור אומר, עין במר בוכה ולב שמח. זה נשמע לנו הזוי, נשמע לנו הפוך, לא יכול להיות. מה זה בכלל הדבר הזה, העין במר בוכה ולב שמח? איך זה יכול להיות? העין בוכה כי המציאות היא לא פשוטה, אבל הלב שמח כי הוא מרגיש שהוא שייך לאותו דבר גדול. ובעיניי, השעות הקרובות האלה שאנחנו נמצאים בהן בתפר בין יום הזיכרון ליום העצמאות, הם המשפט הזה בדיוק. הם המשפט הזה. עין במר בוכה ולב שמח. איך מחברים בין הימים האלה? למה לא מפרידים? תן לי קצת רווח, שקט בין... תן לי, איך אפשר בכלל להכיל את הדבר הזה? בשבעה של אלירז, מיד כשיצאנו מהקבר שלו ביום השביעי, אחרי העלייה לקבר, באותו יום ממש, בצהריים של אותו יום, היה אצלנו הכנסת ספר, בגבעת זאב, היה אצלנו הכנסת ספר תורה לזכרו של דביר עמנואלוף. דביר היה חניך שלי בבני עקיבא. הייתי המדריך שלו. ובאותו יום שאנחנו חוזרים מהקבר של אלירז, אנחנו מגיעים להכנסת ספר תורה לזכרו של דביר.
ורואים שם את כל הנוער, את כולם רוקדים ובוכים ורוקדים ובוכים. ואז נזכרתי במשפט הזה של עין ממר בוכה בלב שמח, ותפסתי את המיקרופון ואמרתי לקדוש ברוך הוא, תראה, תראה את הבנים שלך, חזו חזו בניי חביביי, שמסתלקים מהצרות שלהם ועוסקים בשמחת דלי. חזו חזו בניי חביביי, תראו, הקדוש ברוך הוא אומר למלאכים, תסתכלו, תסתכלו על הבנים שלי, תסתכלו על הבנים שלי, תראו איך הם עוזבים את כל הצרות שלהם ועוסקים בשמחה שלי. בית אחרון חביב, אמר לאברהם אדון שמיים, אל תשלח יד אל שליש אוריים. איזה שליש אוריים? יצחק. אל תשלח יד אל שליש אוריים, שובו לשלום מלאכי מחניים, יום זה זכות לבני ירושלים, בו שערי רחמים אני פותח. ינון ואליה אני שולח, ינון ואליה אני שולח. וכשאני עמדתי אל מול הבית האחרון הזה, מי שמכיר, זה הבית אחד לאחד כמו במזמור המקורי, כשאני עמדתי אל מול הבית הזה, אני אמרתי לעצמי, מה אני אכתוב אל מול הבית הזה? הרי אצלנו הפלוגה בסוף כן הרגו 3 אנשים, וכן 5 טנקים תקועים, וכן 10 פצועים. מה אני אכתוב אל מול הבית הזה? אז אולי אני לא אכתוב אותו, אולי אני יוציא אותו מהשיר שלי, מהמזמור שלי. אחרי זה בדיעבד אני מחליט להשאיר אותו כמו שהוא, בלי להבין למה, בלי להבין איך, השם שככה לו. משאיר אותו כמו שהוא. שנתיים אחרי המלחמה, יונת, אשתו של עמי, בינתיים נולדה לבת בשם טוהר, מאמינה בחיים, מאמינה בעצמה, מאמינה בקדוש ברוך הוא, מחליטה להתחתן מחדש. התחתן לבית אלת ארמון הנציב בירושלים, ואני מגיע לאותה חתונה, אני מאחר טיפה, אני פותח את הדלת, אני נכנס, אני רואה את יונת כולה, שמלה לבנה, מסובבת את בעלה, שברקע יש ניגון של 4 בבות, מי שמכיר, ניגון מאוד פנימי. ואני עושה עיניים, ופתאום יש לי מלא תמונות של פלשבקים, המלחמה, של פצועים, של הרוגים, של טילים, של פיצוצים. אני פותח עיניים עוד פעם, שמלה לבנה, יונת, מקיפה את בעלה, שקט, 4 בבות. אני עושה עיניים ועוד פעם, פלשבקים, פיצוצים. הפעם הבאה שאני פותח את העיניים, מי שמכיר מטיילת המון הנציב, ניתן גם לראות את מקום בית המקדש שיבנה במהרה. וכשאני רואה את מקום בית המקדש, אז פתאום אני נזכר בבית האחרון. ינון ואליה אני שולח, ינון ואליה אני שולח. ואז ככה נחת לי מאוד מאוד המחשבה והתובנה. אתה חושב שהכל רק מתחיל ונגמר בך. הכל מתחיל ונגמר בך, ואם זה לא מתרחש כמו שאתה תכננת, אז כנראה שיש כנפה שלה, תקלה. משהו פה לא בסדר. אבל אם תגביה שנייה טיפה את המבט, אם לא תסתכל רק דרך החור של השתי מטר הקרובים, אם תגביה טיפה את המבט, תראה, הנה, ינון ואליה אני שולח, הנה יונת מתחתנת מחדש, שנולדים לה עוד שתי בנות, הנה, תסתכל לא עוד דרך החור שלך של המנעול, תסתכל טיפה יותר מגבוה, יותר מלמעלה, הנה העם הזה חוזר לארצו אחרי 2000 שנה, השבוע הייתי בקבר אחר, הנה אתה חוזר הביתה, הנה חוזרים לדבר בעברית, שפה שאף אחד לא דמיין שעוד ידברו בה. הנה אנחנו חוזרים, הנה זה הכל, הנה ינון ואליה אני שולח. אולי זה לא הכל עכשיו, משיך עכשיו, שלום עכשיו, הכל עכשיו. רגע, תנשום עמוק, תסתכל יותר ארוך, יותר רחוק, תבין שאתה חלק מאיזושהי שרשרת טיפה יותר ארוכה, יותר גדולה. ועכשיו בוא תעשה פה את החלק שלך בתוך המהלך הזה. והנה תסתכל יותר ארוך, יותר עמוק, והנה מה לנו יותר מאשר יום זה זכות לבני ירושלים. פה שערי רחמים אני פותח, איך הקדוש ברוך הוא פתח לנו את שערי הרחמים, והנה אנחנו פה, כולנו כאן, חזרה, בקברי אבות, בבית. אז נכון, יש עוד הרבה דרך. אבל שאלה אם אנחנו מאמינים באותה דרך, וממילא גם בעזרת השם אנחנו גם נמצא את האופן שבו נוכל להופיע אותה, ולגלות אותה. אני אספר אנקדוטה האחרונה, אחרונה חביבה. לפני כל יציאה למבצע, הייתי עולה בקשר, יש מה שנקרא קשר פנים, שזה הקטן שלך שומע אותך, ויש קשר חוץ שזה כל הכוחות שומעים אותך. הייתי עולה בקשר חוץ,
והייתי אומר תפילת הדרך. אני לא לוקח על זה את הקרדיט, זה לא היה הרעיון שלי, הלוואי. זה היה הרעיון שלי. זה היה הרעיון של כמה נהגי דינה לאיזשהו טרקטור, שופל כזה ענק. סליחה ממי שאני פוגע בו, אבל ככה כמה ספרדים, נהגים כאלה, ספרדים טובים, באו אליי, אמרו לי, המפקד, מה עם איזה תפילה ככה? אמרתי להם, איזה תפילה? מה חסר לכם? שחרית, מנחה, מה חסר לכם? אמרו לי, לא, אתה יודע, כשנוסעים באוטו וזה. אמרתי להם, תפילת הדרך? אמרו לי, כן! אמרתי להם, וואלה, אתם צודקים, ברור, איך לא חשבתי על זה? אני לא חשבתי על זה. ועליתי בקשר ואמרתי בכוונה גדולה, יהי רצון שתוליכנו לשלום, ותחזירנו לשלום, ותצליחנו. לא רק תחזירנו לשלום, גם תצליחנו. ואז כל כוח היה עולה בתורו ואומר אמן. כאן תן ג' אמן, כאן תן ד' אמן, כאן כוח כזה של גולני אמן, כאן דובי 9 אמן, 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 אמן. בבוקר של המבצע, זה היה יום שבת כמו שסיפרתי, התלבטתי ביני לבין עצמי לעלות ולהגיד תפילת הדרך, כי מצד אחד זה לא פיקוח נפש, אבל מצד שני זה אולי הפיקוח נפש באמת, של הנפש, וכמה זה נותן כוח ללוחמים. ועליתי ואמרתי בכוונה גדולה, שתוליכנו לשלום, ותחזירנו לשלום, ותצליחנו. וכל כוח עלה בתור ואמר אמן, אמן, אמן. בסופו של יום, כמו שאתם כבר מבינים, יש לנו 3 הרוגים, 10 פצועים, 5 טנקים תקועים. כשאנחנו באים לצאת מלבנון, אחרי 3-4 ימים באים לצאת מלבנון, תופס אותי אחד החיילים הכי חילונים בפלוגה, תופס אותי בחולצה ואומר לי, אבשה, דיר בעלך, אתה לא אומר תפילת הדרך. ואני ביני לבין עצמי אומר לעצמי, זה לא עבד, זה לא הצליח, זה לא עבד. אז ביני לבין עצמי אני חושב טיפה בצורה יותר עמוקה ואומר לעצמי, עד כמה העם הזה שלנו קשור לריבונו של עולם בצורה כל כך פנימית, הרבה יותר ממה שהוא מצליח להבין או להסביר או לתת לזה. אבל, וכאן אני אגיד אבל בעיניי מאוד גדול, שעדיין אני מרגיש שיש הבדל מאוד גדול ביני לבין אותו בחור. בעזרת השם ה-120 לכולנו, נעלה לשמיים, שאלו את אותו בחור, מה עשית? יגיד, לא לימדו אותי כלום, לא ידעתי כלום. הוא גדל באיזשהו קיבוץ שהיו אנטי, היו נגד. הוא היה מתקשר אליי כל חג בחג. ואני אומר לו אחרי החג, אני אומר לו, אתה יודע, אנחנו לא עונים בחג. הוא אומר לי, כן, כן, אני יודע, החג הבא, עוד פעם בחג. אבל ששאלו אותנו, בעזרת השם, ה-120, מה עשיתם עם המתנה האדירה הזאת של לגדול במקומות שקשורים לריבונו של עולם? האם לקחתם את המקום הזה והצלחתם לחבר ולהופיע ולגלות את זה, לתת, לתרגם את אותו חיבור פנימי, לתרגם את זה לאיזשהו ביטוי בתוך החיים עצמם? האם, יש עכשיו איזושהי פרסומת ברדיו לקראת יום עצמאות של חיילים כזה, מה זה ישראלי בעיניך? ואז קופצים כל מיני חיילים ואומרים, טאקי, מתקות, פלאפל, אוקיי, וזה הסתכלנו, וזה כאילו, ברור שאם כל זה העניין, אז ברור שגם אין לי שום עניין להקריב את עצמי על זה. אני גם לא הולך, הבן שלי הקטן, זה מה שאוכלים בגן פלאפל, זה ענייננו. ברור שאם זה כל, אז ברור, אני גם לא מוכן גם להקריב את עצמי על זה, אבל אם אנחנו נדע, אנחנו נדע לבוא ולתרגם את אותם ערכים פנימיים, את אותו חיבור פנימי, נדע לבוא לתרגם לדיבור, לחיים, לתוכן, לאמירות, אם אנחנו נדע לעשות את זה, אז בעיניי זה המשימה הגדולה הבאה שלנו, פה בחזון יחזקאל. המשימה הזאת היא שלבוא להפיח רוח ועצמות היבשות. יש כבר, ברוך השם, זכינו. עכשיו המשימה היא לבוא להפיח את הרוח בתוך הדברים האלה. תודה רבה.